אני לוחץ מכה ראשונה? מה? אז אני גבר! לא שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר אבל אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל העיר הזו אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשע שבו אני המלצה ואף אחד לא השאיר לי קשר רצו שבריחה אבל אין במים ערום על הבמה וכולם מתאים לי את העיניים שרוצים אומרים לי יאללה בוא שזה מגיע לכסף פתאום הכל ספורט אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד שום דבר לא בטוח כל כך הרבה התמכרות שבא לי להקיא קפה שחור סיגר דבלי סקס רופרי מי אני מה אני רוצה להיות יש את היד וזורק את הקוביות חותך את החיים בלי לעובד מסתיר סימנים שהולך לעובד יצאתי צמחוני בסוף תורק בשר הבטחתי לעצמי לא לוותר על שום דבר חשבתי איזה גז כבר יסדר לי את הכביסה רוצה עוד תרוץ זה נשאר